אני חושבת שנשים לא צריכות בכלל לשלוח את הילדים שלהם לצבא. אני חושבת שכשיש כיבוש מתמשך במשך למעלה מ-40 שנה, כשהשלטון בישראל, אני מדברת רק על ממשלות. זה לא נתון בכלל, אני מזכיר לך את... שלא עושות מאמצים להגיע, לפתור את זה בדרכים אחרות, אז צריך להפסיק להיות מוכנות לשלוח את הילדים לקחת לצבא בלי חשבון.